אתה הופעת באפריל 2017 בכנסת בוועדה לביקורת המדינה. אמרת שמדינת ישראל יודעת על תוכנית של חמאס לפלוש עם אלפי מחבלים, כולל כוח נוח'בה, לכבוש את היישובים, לקחת בני ערובה, לקחת אותם לעזה ולזעזע את המורל של מדינת ישראל. מה עשית מאז? הרי האשמת את ראש שב"כ. רונן בר נכנס לתפקיד אוקטובר 21. מה עשית במשך 4.5 שנים חוץ מלטפח את יחיא סנוואר ולחזק את חמאס? מנעת פעם אחרי פעם כל בקשה לסכל ראשי חמאס. עמדת כמו חומה בצורה, לא נתת לנגוע בהם. התכתבת עם יחיא סנוואר. שמענו מיועץ לביטחון לאומי מאיר בן שבת מעביר לך פתקים מיחיא סנוואר ואתה מקבל אותם בכיף. אתה יזמת העברת כסף קטרי לחמאס, אתה אישית, לא מישהו אחר. אתה הובלת את המהלך יחד עם מאיר בן שבת, יחד עם ניקי מלדנוב, יחד עם מוחמד אל-עמדי. אתה הובלת את זה בהוראה שלך אישית. אתה הובלת. כל הכסף בהוראה שלך. חברי הכנסת. ומעניין, ראש הממשלה, ב-2020 אתה שולח את ראש מוסד יוסי כהן יחד עם הרצל הלוי, אז ראש אמ"ן, לקטר, להתחנן להגדיל את הכסף הקטרי. האם אפשר לראות פרוטוקולים האלו? הרי למה אתה מתנגד לוועדת חקירה ממלכתית? כי אתה יודע, כל הישיבות האלו מוקלטים. ישבה קצרנית, כתבה מילה במילה. מי שיקשיב לאותם הקלטות, מי שיקרא אותם פרוטוקולים, המסקנות הן ברורות. לא תוכל לברוח, לא תוכל לגלגל אחריות על אחרים, לא תוכל להגיד לא ידעת.